שרלוט זרקה קונאי על הזאב הלבן, וזה נפל על הקרקע ביבבה ומת. למה יש כאן כל כך הרבה זאבים? אמרה, בעוד שני זאבים לבנים אחרים התקרבו אליה בשיניים חשופות. רייבן, אני ממש אשמח לעזרה כאן. מאסטר רייבן רוצה שתפסיק להתלונן, אמר ג'יימי שעמד מאחורי המאסטר שלו. תגיד למאסטר שלך שבמקום להשתמש בך כדי להעביר לי הודעות, הוא יכול לעזור פה. רייבן הרים את מטהו במבט אדיש והניף אותו. משב רוח חזק נורה מהמטה הארוך ופגע בזאבי הערים. הזאבים הועפו לאחור ונפלו על גבם בתוך השלג. שרלוט ניצלה את זה, שלפה שני קונאים מהחגורה שלה וזרקה על הזאבים. תודה, אמרה, והלכה להרים את הקונאים שזרקה. רייבן פנה לעבר ג'יימי והסתכל עליו באותו מבט אדיש. אני בסדר, תודה, אמר ג'יימי ואחז בכתפיו, אבל אני קופא מקור. שרלוט הרימה את ראשה והסתכלה לשמיים. נראה שהולך לרדת שלג. בואו נמצא לעצמנו מקום לנוח. היא הסתובבה והתחילה ללכת בשלג, מחפשת מערה. שרלוט הייתה המנהיגה של הצוות והייתה מסוידת בקונאים רבים בחגורה שלה. רייבן וג'יימי לא כל כך הסתדרו איתה, בעיקר בגלל שהיא לעולם לא נפתחה אליהם כמו שצריך. נראה היה שהיא חושדת בהם מסיבה כלשהי. היה לה שיער שחור קצר, והיא הייתה, כפי שרייבן אמר לג'יימי, גותית שכל היום מתלוננת והגיע הזמן שתתבגר ותקבל את המצב בו היא נמצאת. רייבן היה קוסם, וג'יימי היה השוליה שלו. שרלוט לא הבינה טוב את מערכת היחסים בין רייבן לג'יימי, והעובדה שרייבן לא מדבר ולא משנה את הבעת הפנים שלו, לא עשתה את זה קל יותר. רייבן עצמו נראה לה מאוד מוזר. היה לו שיער ארוך וחלק, צבוע בפסים שחורים ולבנים. הוא לבש בגדים ששרלוט לא הכירה, והסתובב עם מטה קסמים ארוך וענק. ג'יימי היה ילד צעיר, השוליה של רייבן, והוא תמיד קרא לו מאסטר רייבן. באופן מוזר, היה נראה שהילד יודע מה רייבן רוצה, למרות שזה לא מראה שהוא בכלל אומר משהו. ג'יימי הסתובב עם תיק גב ענק על גבו, שהכיל בתוכו כל מיני דברים. בין היתר, כפי ששרלוט גילתה בתקופה שהם היו יחד, ציוד קסמים של רייבן, כמו ספרים, וגם ציוד אישי של ג'יימי, בין היתר את החליל שלו. למרות שהיא לא הצליחה להעלים את החשד שלה מהשניים, שרלוט אהבה לשמוע את המוזיקה שהילד מנגן. מאסטר רייבן אומר שיש שם מערה, אמר ג'יימי והצביע הצידה. הפתח שלה מוסתר מתחת לשלג, ולכן אנחנו לא רואים אותה. שרלוט הסתכלה על הכיוון אליו הוא הצביע, ואז הלכה לבדוק. התחיל לרדת שלג, דבר שמעט הפריע לה לחפור במקום בו אמור היה להיות הפתח. רייבן וג'יימי עזרו לה, אבל אחרי מעט זמן רייבן הסתכל על ג'יימי. ג'יימי הנהן בצער ואמר, סליחה שר, מאסטר רייבן לא רוצה שאני אעזור. הוא מפחד שיקפאו לי הידיים. שרלוט ננחה. אני מניחה שזה בסדר, אמרה. היי רייבן, אולי תעשה את הרוח שלך פה, זה יעזור להעיף את השלג. רייבן הנהן וכיוון את המטה שלו לכיוון הפתח. ומיד רוח חזקה נשבה. הרוח הייתה חלשה בהרבה מזו שהשתמש בה להתקיף את הזאבים, אבל מספיק חזקה כדי לסלק את השלג ולחשוף בפניהם את פתח המערה. שרלוט ראתה את הפתח וחייכה. סוף סוף מקום שנוכל להתגונן מפני הקור. כבר שכחתי איזה מעצבן המקום הזה. תודה רייבן. אין לי מושג איזה כוחות קסם אמרו לך שיש פה מערה, אבל לא ממש אכפת לי. הם נכנסו למערה. הפתח של המערה היה די צר, ולכן הם הופתעו לראות חלל רחב בפנים. ג'יימי הוריד את התיק שלו, והוציא שק עם אבקה אדומה. הוא פיזר אותה במרכז המערה, ורייבן כיוון את המטה שלו לעבר האבקה. רגעים ספורים אחר כך, האבקה בערה באש, והייתה להם מדורה קטנה. הם התיישבו ליד האש והתחממו. בשביל מה אתה צריך את האבקה הזו? שאלה שרלוט. אתה יכול לעשות קסם אש בלעדיה. ראיתי אותך עושה קסם אש כשנלחמנו בשודדים האלה. זה לא אותו דבר, אמר ג'יימי. אם מאסטר רייבן היה קוסם אש, הוא היה יכול לעשות את זה. השליטה שלו באש הייתה יותר טובה מזה. אבל הוא לא קוסם אש, אז הוא לא יכול לעשות אש שנשארת לה הרבה זמן בלי שיש לה במה להתאפס. אז הוא משתמש באבקה דליקה שמעורבב בה קצת קסם, כדי לייצר לנו מדורה. ומזל שהיה לנו את זה, כי אני לא חושב שיש בערים האלה הרבה עצים להבעיר. שר, את בסדר? שאל ג'יימי. מאסטר רייבן אומר שמשהו מטריד אותך. שרלוט ננחה. אתה רואה? זה מפריע לי. איך אתה יודע? הוא לא אומר שום דבר. הוא לא מזיז אפילו את הגבה שלו. וחוץ מזה, העובדה שהוא לא זז ולא משנה את הפנים שלו, אבל מסוגל לקרוא את כל התחושות שלי, ממש נותנת לי תחושות לא נעימות. איך אני יכולה לסמוך על מישהו שיכול לדעת עליי הכל, אבל אני לא יכולה לדעת עליו כלום? אבל אין לך סיבה לא לסמוך עלינו, אמר ג'יימי. הרי כולנו באותו מצב. כולנו קיבלנו את המשימה מסקוטי מר למצוא את האבן הזו, לא? אז המטרה שלך והמטרה שלנו היא אותה מטרה. שרלוט ננחה שוב. זה עדיין נותן לי את התחושה הלא נעימה הזו, אמרה. טוב, בכל מקרה, מה שהטריד אותי עכשיו היה הזאבים האלה.
פעם לא היו פה כל כך הרבה זאבים. הם תמיד פחדו מהציידים של העיר, ולא היו מסתובבים במקומות האלה. ובכלל, זה די מוזר שלא נתקלנו באף אחד מהציידים האלה. אנחנו לא כל כך רחוקים מהעיר. את יכולה להזכיר לנו למה אנחנו הולכים אל העיר שגדלת בה? ועוד מטפסים על ההר הגבוה הזה בשביל זה? שאל ג'יימי. אני די בטוח שאת אמרת פעם שאת שונאת את המקום הזה. את חושבת שיהיה פה איזה רמז לאבן? כן, אני שונאת את העיר הזו. כולם פה התייחסו אליה בצורה די מגעילה, חשבו שאני פריקית ואנוכית. הם אמרו שאין לי עתיד אם אני לא אשקיע את המאמץ בלימודים. אבל אני שנאתי ללמוד. רציתי לצאת למסעות, להילחם ברשעים ולקבל כסף. לא ללמוד להיות מורה או רופאה או כל דבר אחר שהיו מצפים מבחורה כמוני בעיר הזו. אז למה אנחנו באים? שוב שרלוט נאנחה. יש בעיר ספרייה ענקית, ויש שם אגף שלם רק על סמלים משולים. אומנם אני לא אהבתי ללמוד, אבל אני כן עשיתי את זה בהתחלה. ואני בטוחה שראיתי איפשהו את הסמל הזה באחד הספרים. חשבתי, אולי זה יעזור לנו לדעת איפה האבן נמצאת, לא? ג'יימי פנה להסתכל על רייבן שלא הניד עפעף. מאסטר רייבן, זה לא כל כך יפה, אמר ג'יימי. אני לא חושב שזה היה בזבוז זמן. זה מה שאתה חושב? קראה שרלוט לעבר הקוסם. אתה יודע מה? לא אכפת לי מה אתה חושב. אני המפקד אצל הצוות הזה, ואני מחליטה מה אנחנו עושים. באמת מזל, כי אני לא יכולה לסמוך עליך שהיית עושה עבודה טובה יותר, אילו אתה היית המנהיג. אז תגיד תודה, קוסם. ג'יימי מסתכל על רייבן ואז על שרלוט. נראה שרייבן לא רוצה להגיד שום דבר, כי ג'יימי לא אמר כלום. אולי אנחנו רק עצבניים, בגלל שאנחנו עייפים וקר לנו, אמר ג'יימי לבסוף. אולי אני אנגן משהו, ככה נוכל להירגע. שרלוט לא הייתה יכולה שלא לחייך. בסדר. ג'יימי מסתכל על רייבן ואז חייך. הוא הוציא מהתיק את החליל שלו ומיד התחיל לנגן. הוא ניגן מנגינה שקטה ונעימה. רייבן, כרגיל, לא הראה מה הוא מרגיש או מה הוא חושב, אבל שרלוט לא הייתה יכולה שלא לעצום את עיניה, לחייך ולהניע את ראשה בהתאם לקצב המוזיקה. ג'יימי אהב לנגן, והוא תמיד אמר שאם יש משהו שיכול לקרב אנשים שלא מסתדרים, זו מנגינה רגועה ויפה. הלילה ירד, בזמן קצר אחר כך שרלוט נרדמה. ג'יימי הפסיק לנגן והכניס את החליל לתוך התיק. כן, מאסטר רייבן, אמר והסתכל החוצה דרך פתח המערה. השלג פסק ושמי הלילה היו זרועי כוכבים, מוארים באורו של הירח. עדיין לא, אמר ג'יימי, לא הלילה. הוא חזר אל תוך המערה ופנה אל רייבן. אתה חושב שהגיעו זאבים בלילה למערה הזו? אולי הם ימשכו לאש. רייבן לא ענה. אז אתה מתכנן לשמור כל הלילה? בסדר. אני מניח שזה עוד לילה ארוך,